עבודות שאתם מכינים, אתם לא חייבים להראות אותן דווקא בצורה כזאת מאוד ברורה, בקווים חדים. בחלק מהמקרים תרצו להראות אותן יותר קצת כפנטזיה או משהו בסגנון. בכוונה בחרתי בית פשוט, בלי יותר מדי פיתוחים, ולהראות עליו את הנושא הבא. Window וסטייל. Window וסטייל, יש לנו כאן סדרה, קודם כל בוא נלך ביתה. זה התפריט הראשי, ואם אני אכנס כאן, אתם רואים שיש פה סדרה של כאלה, גם אם אני אלך אחד אחורה, נוכל לקבל את זה לפי קבוצות. יש פה נושא שכזה, נושא של לפי צבעים וכן הלאה. אז בואו נראה את אחד הדוגמאות. תראו, כשאני הולך את התמונה הזאת, ופשוט עובר בין הדוגמאות השונות, תוכלו מיידית לראות את ההשפעה של הסטייל המסוים, רואים כאן על, על הבית, על כל הקווי המתאר שלו, צורת הרקע, זה נראה כמו ציור יד, כמו ציור אמנותי. תראו כמה זה מעניין ככה לקחת איזה מין בית מסוים, שכונה מסוים ולהראות אותה בסגנון שכזה. לא דווקא בתים, הרי כל מוצר שאתם רוצים לעשות, הנה כאן כסקטש כזה. אם נלך על האלמנט של צבעים הפעם יותר, color set, נתנו פה כל מיני שילובי צבעים זוהרים כאלה ואחרים. אז אולי באמת אני, וזה ימשיך כמו שאתם רואים, יש כאן עוד ועוד ועוד. אז אולי בואו נעבור לזה תמונה אחת יותר אמיתית. ואנחנו בדומו של פלורנס. אז הנה כאן אנחנו יכולים לראות את העבודה. ובואו נראה עכשיו, ניתן התחושות ככה. זה קווים, קווי מתאר שונים שאנחנו רואים ללא כל ה... רואים כאן צורות שכאלה. בהחלט מעניין. כל מיני צורות הגשה שאתם יכולים ככה להגיש את העבודה. הנה כאן יש לנו נושא של סקצ'י, כל מיני קווי שרטוט כאלה, כאילו שאתם רוצים להגיש את זה עדיין בשלב התכנון הראשוני, לפני שאתם מגישים את הפרויקט, אפשר להגיש אותו ככה, לקבל קווים כלליים, ואז להראות את ה... סטרייט. וגם תלוי מאיזה נקודה אתם יוצאים. אז בואו ננסה לחזור לנושא של הדיפולט. נחזור לצורה המקורית. אוקיי, פחות או יותר אחד מאלה. יפה, ועכשיו מכאן נלך אל הסטרייט שלנו, לכל הצורות ה... נראה את ההבדלים. בהחלט הבדלים גדולים. ועוד כזה קשקוש של... אז זהו, אני מקווה שהרעיון היה ברור, רק לא ציינתי את זה, עבור חלק מהאפשרויות שאתם בוחרים, אתם עדיין יכולים להיכנס לנושא של האדיט, ולהתחיל לשחק פה בכל מיני הגדרות שיש לכם כאן בתוכו, זוכרים נושא של כאן סוגי החומרים, האם אתם רוצים לראות את זה.